ברוכים הבאים לפרויקט אנשי רוח ותרבות מקריאים מיצירות הפרויקט, ובמקרה הזה מקריאות מיצירות הפרויקט. אנחנו שמחות מאוד לארח היום את פרופסור רחל אליאור, שבחרה להקריא יצירה מאת שולמית הר אבן. רחל, אנחנו נשמח לשמוע כמה מילים ממך לפני שאנחנו מתחילים את ההקראה. שלום וברכה. אני מאוד שמחה על ההזדמנות לקרוא משהו משל שולמית הר אבן, משום שאני חושבת שהיא יוצרת רבת חשיבות שקצת נשכחה. ומדוע אני רואה בה רבת חשיבות? משום שהיה לה את הכישרון יוצא הדופן להסתכל מהשוליים למרכז ולא מההגמוניה לשוליים. רוב הסופרים הגברים בני דורה עסקו בהנהגה, בצבא, במלחמה, במקומות של עשייה שביטאו לפי דעתם את רוח הדור. שולמית הר אבן מסתכלת בדיוק להפך. היא מסתכלת על רגעי השכול והכישלון, על החרדה, על אי ההבנה האנושית העמוקה, על ההחמצה הנוראה של הדור שלנו, אלה שנולדו בשנות ה-30 וה-40, על אי ההבנה המוחלטת של היושבים בארץ ישראל, של מה שקרה במלחמת העולם השנייה באירופה. כולם לא הבינו, לא רק מי שישב בארץ, לקח הרבה זמן להבין מה באמת מתרחש. שולמית הר אבן כתבה בסגנון יוצא מן הכלל, בעברית צלולה נהדרת, בקולות שונים. כלומר, יש לה את הכישרון להציג דמויות שמדברות במשלבים לשוניים שונים לגמרי, ובסיפור שאני בחרתי לקרוא העד, היא מדברת על קבוצה ב-1940, 10 חודשים אחרי פרוץ המלחמה, שילד שבא מאירופה, מהמלחמה, נכנס לחברה קיבוצית, והסיפור מספר על התהום העצומה בין ילד יהודי מהגלות לבין ילדים ישראלים בארץ ישראל. יש מעט מאוד סיפורים כאלה, והיא הייתה עדה לכך. שולמית הר אבן נולדה ב-1930 בוורשה. היא הייתה בפולניה, כשהגיעה בערך ב-1940 לארץ, היא הייתה בת 10, הייתה ילדה מאוד נבונה, מופתעת לחלוטין מחורבן העולם שהיא גדלה בו, והיא ראתה דברים שילדים ישראלים לא ראו. כשהיא הייתה בת 17, היא כבר התגייסה לצבא, ובגיל 18 היא כבר הייתה קצינת מעברות, והיא ראתה דברים שאחרים לא ראו, והיא היחידה שתעדה אותם מזווית ראייה של אדם צעיר שלא נולד בארץ, שרגיש לעולם של העולים ולעולם של הקולטים. לכן בחרתי להתחיל בקריאה של הסיפור הזה, העד, על הפער הגדול בין עולמם של הקולטים לעולמם של הנקלטים ברגע של אי ידיעה מוחלטת. העד מאת שולמית הר אבן. הסיפור נדפס ב-1980. לא הספקתי להתכונן כדבעי לבואו של שלומק אל בית ספרנו. אף על פי שאת הכיתה הכינותי זה כמה ימים. אמרתי להם שהנה יגיע אלינו השבוע ילד יהודי שבא מן המלחמה בפולין, וכי אני סמוך ובטוח שכולנו נקבל אותו בחמימות ונקנה לו תחושה של בית. בית ספרנו, אמרתי, כמו ליבותינו. הגורל המרימו, אמרתי, יבוא להסתפח, אף על פי כן לשתול ולבנות ולהיבנות. אולי לא הייתי צריך להרחיב את הדיבור. מידה של דווקאות הייתה מצויה בכיתה ח' באותם הימים. אולי הייתה זו דווקא המכוונת נגדי, מחנחם. לעתים, בעומדי לפני הכיתה הזו, חשתי שאני מדבר מן השפה לחוץ. כאילו אור שהיה בדברים בעודם בתוכי, קבע לפתע בדרכם החוצה. אולי נופל קולי על איזה קיר עבה עומד בינם לביני, ומהפך את כוונת הלב. מחזיר הצליל קולי אליי, והוא נלעג ואטום ואין לו הד. בטוח אני שאין בעולם מחנך אשר אינו מכיר ימים כאלה בחיתתו, ואני אדם רגיש אני. רותה, הפסיכולוגית היועצת שלנו, אותה פגשתי בדרך מחדר האוכל, אמרה לי, תגידי אותם, אתה בטוח שלא הכינות אותם יותר מדי? לא הייתי בטוח, בשום דבר אינני בטוח כשאני מדבר עם רותה, אישה צפודה וסרקסטית, אבל איך לא יכין מחנך את כיתתו לדבר יוצא דופן שכזה? כבר 10 חודשים שמלחמת העולם נמשכת.
הכיתה עוקבת אחרי כל מהלכי הגרמנים והפולנים והצרפתים על המפה הגדולה התלויה על הקיר בצריף שלהם. מאז ספטמבר שעבר, שומעים רדיו כמאזינים לתחרות ספורט מתמשכת, ועדיין לא היה לנו מגע ישיר עם המלחמה, בלתי אמצעי כלומר. בועז היה סבור שהילד החדש יסביר לו את ההבדל בין מסר שמיט לבין שטוקה. כמה בנות שהוריהן ממוצא פולני אמרו שתדרושנה הסבר איך קרה שחיל הפרשים הפולני המהולל הובס כל כך מהר. יורם ואלי אמרו שעליהם להתייעץ עם הילד החדש מתי תתגבר אנגליה על תבוסת דנקרק ותחזור להילחם בצורה תכליתית על אדמת אירופה. הייתה אפוא ציפייה כלבואו של מומחה. אלא שהיו מיני חורים בתחבורה כרגיל, ותחת שיגיע שלומק בבוקר לשיחה ארוכה איתי לפני כניסתנו יחד לכיתה, עמד אוטובוס דרום יהודה בסדרת הכזוארינות שלנו רק בשעות הצהריים. לא שמעתי אותו בבואו, וכשנכנס שלומק, מצאני בחדרי עומד מול הראי ומסדר את שערי. אין בכך רע שמחנך מסתרק, אדרבה, יש לו לאדם חובה להיות נאה ומסודר. ואני הרבה טלטלים בראשי, וקשה לי לאלף אותם, מן עושר השמור לבעליו לרעתו. בכל זאת לא חשתי בנוח שכזאת ולא אחרת הייתה פגישתנו הראשונה. לא נותר זמן אלא לקחתו עימי וללכת מהר לכיתה לפני הפסקת הצהריים. אינני יודע למה ציפיתי, אבל לשלומק כזה לא ציפיתי. ראשית הוא לא היה חיוור במיוחד, אמנם רזה מאוד אבל לא חיוור. מסתבר שהתגלגל על סיפונה של איזו אונייה כמה שבועות בים ונשזף. שנית, ידע מעט עברית, עברית כזאת של בית ספר תרבות, עברית שכמותה כביכול מותר לדבר רק לאדם זקן במקומותינו. ונער שמדבר כך, הרי הוא כמבקש לעצמו זכות של מבוגרים. גם לבושו היה מבוגר יותר משלי, במכנסיים ארוכים הגיע. מכנסיים מסודרים מאוד מאוד, כפל זהיר בחזיתו של כל מכנס. מי לובש מכנסיים ארוכים במקומותינו, אלא הזקנים מאוד, בעלי הרגליים הלבנות הכמו גלוחות. כולנו קיץ חורף מהלכים בעירום רגליים, והן סעירות וחמות. מקפצי ערים וגבעות אנחנו, ורגלי איזים רגלינו. לעתים נוגעת רגלה של בת משלנו באדרת השיער שעל רגלי הבן, וכבר ניצת איזה זיק. אני רוצה לומר בזאת שיש הרבה תשוקה בריאה בכיתות שלנו. לרותה יש אמנם השגות על כך, רותה סבורה שאצלנו מקדימים בעניינים האלה, מפני שהילדים שלנו גדלים הרחק מהוריהם. פשפש מעט בקורותיהם של ילדי בית ספר חקלאי, וברוב המקרים תמצא דברים בגו. אני אינני גורס כרותה. לעתים רואה אני את בנות י"ב או אפילו בנות י"א מהלכות לעת ערב סמוך לגדר הפרדס, וריח תפוזים הוא ריח תפוזים כמובן, ואינני בטוח אם כל הבשלות הזאת שלהן אכן נובעת מעובדת היות הוריהן רחוקים או גרושים או סתם הורים שאינם רוצים ילדים בבית. יש בהן טבעיות. רותה אינה תופסת כל צורכה את הטבעיות. אני יכול להביא דוגמאות. מיכל למשל, בי"א, בחורה טבעית מאוד. רן סלוצקי, מחנך הכיתה שלה, פשוט איננו מבין אותה. אני בטוח שהייתי מחופף מעט בעבורה את תוכנית הלימודים הרשמית לו הייתי מחנך שלה. כמובן לא ככלל, אלא במקרים מסוימים מאוד. אמרתי זאת פעם בחדר המורים, ואני חושב שהרוב הסכים איתי. ובכן, שלומק הספיק רק לספר לי שנולד בעיר גדולה למדי, ולמד בבית ספר תרבות, ועם פרוץ המלחמה ברח עם משפחתו לכפר. וכבר אנחנו בפתח הכיתה, עייפה צהריים, מיוזעת, רעבה וקצרת רוח. ביקשתי סליחה מהמורה לאנגלית ואמרתי, ובכן חברים, הנה אחיכם. אני לא אח שלו, נשמע קולו של בועז. בשלושה או ארבעה פרצו בצחוק עצבני. שלומק הביט בבועז בעיניים תמהות, אחר כך הביט בי. שלומק אמרתי, אנא ספר לנו מה מצב המלחמה במקום שממנו באת. שלומק הביט בי שעה ארוכה, תמה מאוד, אחר כך אמר בעצב, אין מלחמה. מה זאת אומרת אין מלחמה? עלו קולות מן הכיתה. מה אתה מדבר? אין מלחמה, אמר שלומק, הגרמני בעיר ובכפר, ואין איש נלחם בו עוד, כי חזק הגרמני מאוד. בועז ירק קנה של קש מפיד ואמר, פחדנים. לא פחדנים, אמר שלומק, וקולו עלה כמסביר נרגש, לא פחדנים, אבל אין כוח ואין גבורה כנגדם. אני בטוח שיש, אמר בועז, אני בטוח שיש אנשים שנלחמים בגרמנים כמו שצריך, אפילו תחת הכיבוש. אני בטוח שלא כולם פחדנים כמו כמה אנשים שעומדים פה.
שלומת יביט בי באותה תמיהה שלו שהלכה והעמיקה, ואני אמרתי, בועז, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. בועז אפילו לא השיב. כל כניסתו של שלומק לכיתה לא התגלגלה כמתוכנן. לא הרגשתי בנוח, ושערי המדובלל שלא הספקתי לטפל בו במסרק ובנוזל המיוחד ששמורי מבחדר, מחמת כניסתו הפתאומית של שלומק, הוסיף על אי הנוחות שלו, כאילו מצאוני עירום ובלתי מוכן. שלומק, אמרתי, ספר על ביתך ועל משפחתך. רגע ארוך עבר עד שדיבר, דומה שכבר לא העז לפתוח את פיו. אחר כך אמר, רך כבתפילה שקטה. את אבי תלו על עץ, בפסח תלו אותו. אמי ושני אחי ביריות הורגו, בצאתם לבקש לחם. ארבעה ימים וארבעה לילות לא הבאנו אותם לקבורה, כי חורף ארוך היה, ושלג ואדמה קשה מאוד. לא, חיווה בידו תנועה של עידור, ואני אמרתי, מעדר, לא עדרתם. לא עדרנו, אמר שלומק, והמשיך באותה צורה מתפללת מקוננת. ועוד רבים מאוד נהרגו במקום הזה, בשם אחי הבכור אליהו, בשם אחי הקטן יוסף, בשם אבי יצחק, בשם אמי בלהה. עד כאן פרשת השבוע נשמע לחשו של אלי. הכיתה דממה לרגע, ואז הייתה כמרקחה. הרבה קולות נשמעו יחד. מה הוא מספר שם? מה הוא מבלף לנו? מה פתאום שהגרמנים יהרגו אזרחים שהולכים להביא לחם? הלא בעצמו אמר שאין מלחמה, יש רק כיבוש, אז מה כל הקשקושים האלה? הכיתה הס, קראתי פעם ופעמיים, אבל ללא תועלת. הכיתה הס, הסו. אז באמת שלא יספר מעשיות, אמרה רינה שאביה מוזיקולוג מגרמניה. במלחמה אני מבינה שקורים כל מיני דברים, אבל סתם ככה להרוג אזרחים? זה לא מתקבל על הדעת. זה סתם המצאות שלו. אני חושבת שאולי יש לו שוק, מזדרזה אחת הבנות הקטנות העסקניות. יש דבר כזה, אתם יודעים, במלחמה לפעמים מקבלים שוק ומדברים כל מיני דברים. זה עובר ואחר כך לא זוכרים כלום, כלום. שלומק הביט בה ושוב הביט בי. אתה יכול לשבת, שלומק, אמרתי. הייתי נבוך, ידעתי שלא הצלחתי להשתלט על הכיתה. היה דוכני, שאל שלומק. והפעם כמעט הכעיס אותי, היה דוכנו באמת. הושבתי אותו ליד הרחומה בבנות, בבנות הכיתה, עדנה. קטנה וישרת שיער כתינוק, גם ישרת לב כמדומה. מכל מקום לא מן הזדוניות. דאגתי שישב שלומק הרחק מבועז. נתברר אמנם ששלומק גבוה, הוא מסתיר לאלי הקטן שאחריו, ושוב הייתי צריך לבצע כמה שינויים בהושבות, דבר שאיננו רצוי לקראת סוף השנה. תוך כך ראיתי את עדנה שולפת מסטיק בחשאי מן הכיס ונותנת לשלומק. הוא לא ידע מה לעשות בו. בינתיים נשמע צלצול הצהריים, כל עדת הרעבים פרצה החוצה, שוטפת את המורה לאנגלית ואותי. ושלומק קרב אליי. למרות המבוכה הקלה שחשתי, עשיתי מעשה וחיבקתי את כתפו. הוא נצמד אליי, עניין שאינני מחבב אצל בנים, עניין לא טבעי. אין החברים מחבבים אותי, אמר בעצב רב. הם התרגלו, אמרתי באופטימיות יתרה, ואתה תתרגל, ועוד מעט תראה כמו כולנו ותדבר כמו כולנו, ולא יורגש שאתה לא מכאן, גם הלבוש משפיע. הלבוש, הוא לא הבין, אצלנו כל הבנים מתהלכים במכנסיים קצרים, אמרתי. ורק מי שבא מן הגולה לובש מכנסיים ארוכים. מחר בבוקר שלמה תיגש למחסן ותגיד לבתיה שתיתן לך זוג מכנסיים קצרים ותלבש אותם. תפחתי על שכמו, אתה עוד מעט תהיה צבר שלמה, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. לא הייתי בטוח שיהיה בסדר, כלל וכלל. דבריו של שלומק העידו על מידה של הפרזה ושל דמיון בלתי מרוסן. שיערתי שמשפחתו עבדה בעת ההפצצות, או שמה סובלו מרגשי השמל שהשאיר אותם שם, בדרך בריחתו שעדיין איננה ידועה לי. אולי איננו יודע כלל מגורלם, והוא מפצה על כך בהמצאת סיפורים מזעזעים על מיטתם המשונה. כמה וכמה נערים ונערות אצלנו שיש להם בעיות במשפחה, ממציאים סיפורים על הוריהם, אבל בדרך כלל אלה הם סיפורים על כבודם ועיקרם של אב או האם. בעל עסק צנוע נעשה בדמיון הילד מיליונר מקנדה. אם המזמרת במסיבות משפחתיות נעשית זמרת אופרה.
כאן לראשונה, בכל ניסיוני כמחנך, נתקלתי בילד המדמיין את הריגת הוריו בצורה כזאת. רותה ודאי תדע לדבר על בעיות אדיפליות, ואשר לאחים ייתכן שמדובר בתסביך הילד האמצעי. כל אלה דברים שאינם בתחום המקצועי שלי. שיערתי שיהיה עליי להתייעץ עם רותה, ולא מצא דבר חן בעיניי. כיתה שרותה יותר מדי מתערבת בה, אינה כיתה טובה במוסדנו. ועד כה הייתה כיתתי טובה, כלומר נורמלית. בחדר המורים ניחמוני, עוד מעט יהיה שלומק שלך כמו כולם, לא יורגש הבדל אמרו. כל הילדים כשהם מסתגלים ומקבלים ביטחון עצמי, מבטרים על הדמיונות הללו. אינך זוכר כמה בועז היה מדמיין, או רינה, חצי שנה הייתה רינה ממציאה סיפורים על דודים שלא היו ולא נבראו, עד שנקלטה ונרגעה. שמעתי וקיבלתי. בבוקר נתברר שלא יכול היה שלומק לחכות עד שעת פתיחת המחסן. גנב מאחד החדרים זוג מספריים וגזר את מכנסיו הארוכים עד שהיו למכנסיים קצרים קצרים כדבעי. בחושך עשה, לא העז לעלות אור בחדר. מודה אנוכי שבימים שאחר כך לא הרביתי להתעסק בעניינו של שלומק, כי הייתה לי בעיה פרטית משלי ולא הצלחתי לפתור אותה. רק בעניין אחד נתבקשתי להתערב, והוא עניין המיטה. שלומק דרש לעצמו את המיטה הקרובה ביותר לדלת חדרו, בחדר הקרוב ביותר לדלת הצריף. בנקודה זו התעקש ולא ויתר בשום אופן. אפשר לחשוב שמבקש אתה לברוח, אמרתי לו, אבל לא, אל תכלום. הודיעני פשוט שבמקום אחר לא ישן. ויתרנו לו, אף כי צריך הדבר הזה זאת נוספות. אבל השתדלתי ללכת לקראת שלומה ככל שיכולתי. הבעיה הפרטית שלי הייתה בעצם בעיה מצפונית. האם יש הבדל בין כיתה י"ב לכיתה י"א? מקובל היה בבית ספרנו שבנות י"ב בוגרות הן לכל דבר. כבר היה מעשה שמורה לספורט משלנו לפני כמה שנים היה חבר של בת אחת מי"ב ואין מחלים. מיכי, כלומר מיכל, הייתה עדיין בי"א, והדבר גרם לי לכמה וכמה בעיות נפשיות ונדודי שינה. לעתים נדמה היה לי שהיא מחייכת אליי במידה של הבנה גמורה. הרבה פעמים הצטערתי שרן סלוצקי הוא מחנך הכיתה שלה ולא אני. והנה באותו שבוע חלה המורה לספרות ונתבקשתי לתת שיעור אחד במקומו בכיתה י"א. היה זה אחד הימים שוודאי לא אשכחם עד סוף ימיי. לימדתי צ'רניחובסקי, מנגינה לי ונגינה לי. אני מודה שהתרגשתי. השיר הזה תמיד מרגש אותי ואותו בוקר הייתי כניסה על כנפיים. מי אתם דמי רותחים בי אמרתי, והפעם לא חזר קולי אל הריקם. הכיתה הקשיבה בדריכות עצומה, אחד הרגעים הללו שבהם הכיתה שלך וכל העולם כולו שלך הוא. מי אתם דמי רותחים בי, יפה היה קולי, ידעתי זאת, ואותה שעה היה יפה מתמיד, כאילו כוח מיוחד ננצח בו. גם בסערי לא היה מה להתבייש אותו בוקר, ואז סימנתי למיכי, מיכל כלומר, שתקרא בית. הביטה בי ישר ישר, כניסית באותה סערה שלי ואמרה, עלי בהר ורעץ הקר, כל אשר תראה רש. היה זה אחד הרגעים שבעבורם נעשה מקצוע הוראה לכדאי. תחושה של שליחות קשה עמדה בי וביקשה לפרוץ. בטוח אני שלו הגיעתנו אותה שעה קריאה מאת המוסדות הלאומיים, הייתי יכול לעמוד בראש הכיתה הזאת ולהנהיג אותה אל כל אשר יאמר לנו. אכן זה כוחה של שירה. קשה היה לעבור משיעור מופלא זה לעניינים שבפרוזה, אבל גם הפרוזה לא חסרה בבית ספרנו. וזה היה העניין. לפי הנוהג צריך היה לאפות עוגות, עוגה אחת לכל צריף, מדי יום שישי. למעשה הייתה מריבה בין שתי המבשלות לבין המנהל באשר לשעות עבודה. ביום שישי 12 בצהריים, קיץ, חורף, הן רצות מהר דרך סדרת הכזוארינות, עולות על אוטובוס דרום יהודה ונוסעות הביתה. ואם אין יום השישי הקצר מספיק שיש בעיות עם התנור והוא באמת ישן ולא תמיד תקין, הרי תמיד נותרים שניים או שלושה צריפים ולא הוגה לשבת. סבור ראיתי שאין המבשלות חדורות דיין רוח של אחווה, ופעם אחת באותו שבוע אף נתבקשתי להוכיח אותן על כך. ניסיתי ולא הועלתי דבר, פתחו עליי פיהן. מאותה שעה דואג הייתי מדי עוברי על פני המבשלות הללו, הנחפזות מדי יום שישי ורצות לעבר תחנת האוטובוס, להביע את מורת רוחי הגמורה מן העזיבה הזאת, מן הריצה הבהולה הזאת, ריצה שאיננה הולמת מוסד חינוכי בשום פנים ואופן, בהבעת פנים של שעת נפש.
אינני חושב שאפשר היה לטעות בהבעת פניי, והרי לא כל דבר ודבר צריך לומרו במפורש. וכך הייתי נתון בין ענייני רוח לבין ענייני חומר, אם מותר להתבטא כך, שהרי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. ואני מודה שלא נתתי דעתי הרבה על שלומק ביום וביומיים שאחר כך. פעם אחת ראיתי אותו עומד דלוק עיניים בחבורה עם כמה מצעקני הכיתה, וקרבתי לשאול מה קרה. שלומק שוב משקר, ניתר כנגדי יואב כתרנגול פרוע קרבולת. כבר אי אפשר לסבול את השקרים שלו. עכשיו הוא מספר שבזמן המצור לא אכלו שום דבר שבועיים חוץ מקצת תפוחי אדמה. נכון שזה בלוף, תגידי אותם, נכון שזה בלוף, שזה לא יכול להיות דבר כזה? שלומק עמד קפוץ פה מלוהט כולו ולא השיב. שלומק אמר, תיגש אליי. ניתק עצמו מן החבורה וקרב אליי. התחלתי מהלך עמו לאורך המסדרון, אנה ואנה. אולי רצה שוב להיצמד אליי, אבל לא הנחתי לו, עליו להתחשל ולהיות גבר. שלמה, אמרתי לו ברכות, אם רוצה אתה להיות כאחד מאיתנו, אל תרגיז את הכיתה. מורי אמר שלומק וקולו קרוב לבכי, יאמין לי חי נפשי שלא אכלנו אלא כמה תפוחי אדמה. יותם, אמרתי, לא מורי, יותם. יודע אתה שלמה, אמרתי, לא תמיד יש חשיבות לאמת הניצחת, כל אדם והאמת שלו. הנה אתה נמצא כאן בין חברים, וכולנו רוצים שתדמה להם, שתהיה כמותם ממש, שיואבו אותך. מכיר אתה את הביטוי, או חברותה או מיטותה? מכיר, אמר שלומק, מוחו עיניו. אבל בבית ספרנו הייתה הוראתו אחרת, חברותה, פירושו חבורה שלומדים, לומדי תורה. ומה אנחנו אם לא חבורה שלומדים, ניצחתי את שלומק, אתה רואה? חייך חיוך מר, מהיר מאוד. רותה אמרה פעם שהוא מחייך כמו חייל שהציד גפרור בשדה קרב, ומיד הוא מחפה עליו בידו. אני רואה, אמר, לאה מאוד, השתדל, אני יודע כמה השתדל. כושרו הגופני לא היה רע כלל, וגם עניין זה עזר להעלות את קרמו. פעם אחת אפילו הגיע ראשון בריצת 500 מטר וזהר מאושר. אני הקטן נמנתי תמיד עם המאמינים באמרה נפש בריאה בגוף בריא. והרבה תלמידים ראיתי בחיי שהשליטה הטובה בגופם פתרה הרבה מבעיות נפשם. כך למשל ידוע שבבית ספר מעורב שלומדים בו בנים ובנות יחדיו, חדריהם משותפים ומקלחותיהם פרוצות יכולות להיגרם לא מעט בעיות נפש בגיל ההתבגרות. ויכול אדם לראות, ממש לראות, בעליל, כיצד שעה טובה של ריצת בוקר קשה משכיחה את בעיות הנפש מן הנערים המתבגרים שלנו. כך שמעודדים אנחנו מאוד את הספורט בבית ספרנו, ואף כי נאמר, יהללך זר ולא פיך, בכל זאת גאה אני מאוד במעט הגביעים שהבאנו מימי הספורט האזוריים, ואולי מותר לי לומר שכיתותיי שלי מעולם לא היו בין האחרונות, בהחלט לא. פעם אחת שאלתי את עדנה הקטנה, נו מה עם הסיפורים האלה של שלומק? לא יודעת, יותם אמרה, מין סיפורים תנכים כאלה, זה קצת גדול עלינו. אל תציקו לו בגללם, אמרתי, יעבור זמן והוא יחדל מהם בעצמו. לא מציקים, רק כמה בנים מופרעים. ליטפתי את ראשה, הבנים האלה יהיו אנשים גיבורים, אנשי השם, וגם שלומק יסתגל ויהיה כאחד הגיבורים, אנשי השם, רק סבלנות והכל יסתדר. לרבים בבית ספרנו כינויים, גם לשלומק הדביקו כינוי, כפתורק. למה כפתורק? יד הבנות הייתה בדבר. לא הייתי אומר שהריצו במיוחד את שלומק, מעולם לא היה גבר הרבה שבכיתה, כגון בועז או יואב, אבל גם לא שנאו. היה שלומק אחד הנערים הללו שאינם מתביישים לבלות פה ושם בחברת הבנות, ואפילו להחזיק להן צמר סריגה בין שתי כפות ידיים, שעה שהן מגלגלות אותו לפקעת. פעם אחת שאלו הבנות את שלומק כך בצחוק את שמות ימי השבוע בפולנית, ומצא חן ביניהם שמו של יום שלישי שהוא וטורק. תתפלו איך אני יודע את הפרט הזה, ובכן מחנך טוב בדרך כלל יודע את המתרחש בכיתתו יותר משהכיתה סבורה שהוא יודע, ועוד תתפלו אולי כיצד אני, אותם רז, יודע מילה בפולנית, ובכן הוריי גם הם מפולניה באו. והביאו אותי איתם בן 5, אם כי מי שרואה אותי ודאי איננו יכול לנחש, מפני שאני צבר מאוד מאוד, אבל כן הדבר. גאווה גדולה אולי אין בכך, אבל גם בושה אינה צריכה להיות, שהרי הרבה ממייסדי ארצנו מדור החלוצים הגדולים באו משם.
ובכן, אפילו אני, יותם רז, לשעבר רוזובסקי, צבר לכל דבר, מחנחם של צברים, זוכר עדיין במאומעם, שבתורק הוא יום שלישי. אמרו הבנות, בתורק, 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 כפתורק, נשאר שלומק, כפתורק. פעם אחת, לקראת סוף השנה, יצאנו לטייל טיול כיתה אל אחד היערות. כאשר חנינו, קרב אליי שלומק ושאל, מתי נהיה ביער? אמרתי לו שזה היער, הביט שלומק סביבו וגיחף זיחור שלא מצא חן בעיניי. אולי יער קטן הוא, אולי אינו יער אבות עדיין, אבל יער שלנו, של הקרן הקיימת. במו ידיהם שתלו אותו חלוצי המחנה. סבור הייתי שיכול היה שלומק להיות נדיב קצת יותר בערכותיו את הארץ. אבל בסך הכל ראיתי שהסבלנות משתלמת ושלומק מסתגל. שתי תקריות זכורות לי עוד מסופה של אותה שנה, באחת מהן הכרעתי לרעתו ואחת לטובתו, ואני סבור שנהגתי בכך איזון הולם. מעשה שהיה שלומק חצרן, ובועז משליך פסולת בכוונה תחילה על הדשא. אסף שלומק מה שאסף, ולבסוף פג הסבלנותו, ופנה אל בועז רועד מכעס. מי שמלכלך יועיל ויאסוף. מה עוד אמר בועז, והשליך נייר עטיפה של כריך לאוס. הועל נא להרים, אמר שלומק ורעד, לא עולה בדעתי להועיל, אמר בועז. שלומק עשה שגיאה, מחמת כעסו שגה. אצלנו לא נהגו כך, אמר. אני בטוח שאצלכם בגולה הדבויה לא נהגו כך, אמר בועז. אז אולי תחזור לגולה הדבויה ותפסיק לבלבל לנו את המוח? שלומק התנפל עליו. היה קרב מוזר, שכן היה בועז מלך הכיתה ולא הראו. ולולא הופתע, היה ודאי מוחץ את שלומק, אבל בועז הופתע, וכבר היה שחוב ארצה. שלומק מוחץ אותו, וכמה מן הבנות עומדות מעליהם, מצחקקות מפני ההפתעה והמבוכה, וקוראות בעזה, כפתורק, כפתורק, בראבו, כפתורק, תן לו, תן לו. לא הייתה לי ברירה. לפעמים צריך מחנך לתת לדברים שהתגלגלו מעצמו. ולפעמים הוכרחו להתערב. בועז היה מנהיג הכיתה, הכל אישה קלפים. הרבה מענייני הכיתה בניתי על בועז, ועוד סבור ראיתי שבשנה הבאה, כאשר יגיעו מדריכי ההגנה אל מחזור זה, יבחר בועז אל נכון להיות אחד המפקדים. ראיתי בו דוגמה של אומץ לב, של גאווה יהודית בריאה, הרבה מאותן תכונות שביקשנו לטפח בחניכנו. לא יכולתי להניח שמנהיגותו תתערער, הפרדתי אותם. בועז קם והפליט לעבר שלומק. איזה מזל היה לך שיותם בא, נמושה. אחר כך שמעתיו מספר לבנים ששלומק הפחדן הזה נזקק לסיועו של יותם, אחרת לא היה נשאר ממנו כלום. בדרכים משלו נקם בכל שלוש הבנות שהיו עדות למעשה ועודדו את שלומק. לא התערבתי, כלל נקוד בידי, כפי שאמרתי לשלומק, לא תמיד יש חשיבות לאמת הניצחת. תפקידי כמחנך היה לבנות פה דור חדש, דור גאון ונדיב ואכזר. השיקול הלאומי היה תמיד חשוב בעיניי, יותר משיקולו של הפרט. גם לולא מדובר היה בשלומק, הייתי נוהג כך. ואינני סבור שהייתי צריך להפלות דווקא אותו לטובה, שממילא יוצא דופן הוא. מחנך צריך לדעת להחליט לעתים גם החלטה בלתי פופולרית. לעומת זאת, במקרה אחר נהגתי לטובתו דווקא. מכל מקום באו אליי והתלוננו עליו שהוא חורט, כותב, מקשקש בכל מקום שרק מצא שטח להתגדר בו, על קיר חדרו, על דלתות, אפילו חורט בגזעי העצים. הכתובת תמיד הייתה אחת, י' 39, ב' 37, א' 12, י' 8. שיערתי שאותיות אלה וספרות אלה, יש בהן צופן אישי כלשהו של שלומק, אבל כיבדתי את פרטיותו, ומעולם לא שאלתי מה הוא כותב שם. לפעמים צריך מחנך לדעת לא להתערב בפרטיותו של מתבגר. יש להם להורמונים ציוויים משלהם, ולעיתים באים ציוויים אלה על ביטוים בכתיבות משונות. אפילו אני, שכבר עברתי את ה-26, מצאתי את עצמי פעם בלי משים כמעט, חורט על גזע הכזוארינה את האות מן, ועצרתי בעצמי, לפני שהמשכתי את יתר האותיות, שהרי לא נער אני, כי היא מורה ומחנך. ויתרתי לשלומק איפה על עניין האותיות המסתוריות שלו. הרי זה מן החולשות המובנות של אדם. ובכן, כפי שניבטתי, עם עליית מעמדו בכיתה ועם ההסתגלות, נעלמו גם השקרים והדמיונות שלו.
לא נזקקתי, תודה לאל, להתערבותה של רותה, וגיליון הכיתה שלי נשאר, אם אפשר לומר כך, נקי מרבב. וכך הגיע את החופש הגדול. נהוג אצלנו בחופש הגדול שכל אותם תלמידים שיכולים לנסוע הביתה נוסעים, מי שאינו יכול נשאר, ואם הוא נשאר צוות מצומצם בבית הספר. לי הגיעה חופשה ונסעתי, שלומק נשאר כמובן במוסד וגם רותה נשארה, ובהיעדרי עשתה מאחורי גבי וניסתה לדובב אותו. כל זה נודע לי כמובן רק אחרי החופש, וכעסתי עליה. אין לך מה לכעוס אותם, אמרה האישה הצפודה. שלומק שלך לא פתח פיו אף פעם אחת. סגור וחתום כאילו הניח איזו אבן גולה לליבו. שאלתי אותו כמה וכמה פעמים, מדוע איננו מדבר? והוא חייך את החיוך הערמומי הזה ואמר, רותה, את לא תוציא ממני אף מילה אחת. שאלתי אותו ממה הוא פוחד, והניע ראשו, כאן אסור לי לדבר, רותה, את לא תכשילי אותי. ואחרי זה לא תאמיני אותם, היה עוקף אותי בשביל מרחוק, כאילו אני האדם המסוכן ביותר בשבילו בכל בית הספר. רצונו של אדם כבודו, אמרתי לרותה, אולי זה סימן ששלומק נולד כאן מחדש. בעצמך אמרת, אבן גולל, ואני אדם רגיש למילים, רותה. שלומק קבר את עברו, ואני רואה בכך התפתחות חיובית. אנשים הרי נולדים כאן מחדש, ואת יודעת זאת בדיוק כמוני. רותה הביטה בי ושתקה, ואחר כך כססה שארית של ציפורן מהגודלה ואמרה, קצת קטנים אנחנו בבית הספר הזה יותם מלהיות מילדים. אמרה והלכה, לא אבין אותי את כוונתה, אבל מכיר אני את רותה הזה כ8 שנים, ויודע שלפעמים היא אומרת דברים רק כדי להיות מקורית, מה שקוראים מקורית בכוח. מהדברים הפשוטים ביותר עושה עניין מסובך, ואני להפך, לפשט את דברים אני אוהב. איש לא נושע עדיין מעודף פסיכולוגיה. אחרי החופש כבר באמת היה שלומק בבחינת נקלט. פעם אחת, אמנם בראש השנה, שלחו אותו רשעי הכיתה להביא חצב ראשון מן הגבעה. הנה שם, שם, בולט לעין, תביא טוב כפתורק, יש אחד יפה. ונתברר שלא היה זה אלא חילף מכוסה שבלולים. שלומק שלא ידע חצב מה הוא הביא, אבל כבר היו לי ראיות להסתגלותו. כבר היה מבלבל זכר ונקבה, למשל אומר 12,000, כצבר לכל דבר. ואני לא מחיתי בידו. יאמר מה שלומק 12,000, ובלבד שיסתגל, אמרתי. שיהיה אהוד. יודע אני שניקיון הלשון אינו תכונה אהובה על כיתתי. אולי מקפיד אני יותר מדי באמת בענייני לשון, אולי צריך לוותר. גם מחנך צריך לדעת לוותר לעתים לבני הנעורים. שהרי העתיד שייך להם ולא לנו. ויכוח מתמיד לי על כך עם המורה לספרות, אולי מפני שהוא עוסק לרוב בענייני עבר ואין לי בו לעתיד, ואני, מחנך אני, חורש תלמים לעתיד. ועוד ראיתי את שלומק מסמיק כאשר נשאל בין כמה עלה ארצה, ואומר קטן, סותם ואינו מפרש, כמו אלה בינינו שלא נתמזל מזלם להיות ילידי הארץ. אף אני משיב כך, אף על פי שאימי מתעקשת לומר שבין 11 הייתי בבואי. לפני אנשים היא טוענת כך ומרגיזה אותי מאוד, אישה זקנה היא והבנתה לדברים הטבעיים מוגבלת. ובינתיים נמשכת המלחמה, ואנחנו מזיזים דגלונים במפה הגדולה שלנו. שומעים בלילה את צלילו של הביג בן ואת צליל רחבה עם הולדתי בחצות הלילה ממוסקבה, ויודעים שהעולם החופשי חי וקיים ומתגונן, לא ייפול ולא יכרע בפני הצער המנבח, ואנו מדליקים נרות חנוכה והחורף חורף. צער גדול הראה לי אחרי החופש הגדול, ועדיין כואב ליבי מדי זוכרי אותו. כבר אמרתי שלא מן המסבכים אני, ואגיד בפשטות גמורה את כל האמת. הרתה מיכל, הרתה מיכל שלי לאחד התלמידים הגברתנים. והוא סולק מבית הספר, ואותה באו הוריה להוציא ולקחת הביתה. ולא פחות משכואב אני את עצם הדבר, כואב כל כך עד שהיה קרין נשוך נשיכות שיניים הרבה לילות, אלא שרן סלוצקי, אותו מחנך שלה, של כיתתה משמע, היה צריך היה לדעת ולא ידע כלום. הרי מתחת לאפו, הרי יסלח לו אלוהים לרן סלוצקי, אני אינני סולח לו, לא כאדם ולא כמחנך. אצלי לא היה מתאפשר דבר שכזה. דבר חשוב הנוגע לאחד מתלמידיי שהתרחש תחת חותמי ואנוכי לא ידע, איך הוא קה בעיוורון רן סלוצקי. דווקא באותם הימים
הייתה בה איזו פתיחות כלפיי, מין נכונות כזאת. פעם אחת בדיוק לפני חנוכה, ואני השומר הסובב בחצר, מצאתי הולכת בשביל לבדה את שאהבה נפשי ראיתי, מחורבלת כולה במעיל קצר ועווה. רק רגליה חשופות מעדיפות מקור. עצובה הייתה, ואני חשבתי כמה הולם אותה העצב הזה. דיברה על דה ועל הה, ואחר כך סמוך לצריף שלה אמרה, דווקא בחור טוב אתה יותם. כך אמרה מיכל שלי, אמרה והלכה. ואני הסתחררתי מעצם שינוי היחסים בינינו, כאילו בגרה בבת אחת. עוד לפני שנה לא הייתה מעזה לשוחח איתי כך לאורך החצר, ולא הייתה מעזה לומר את המשפט שאמרה, שהרי תלמידה היא ואני מורה. בגרה מיכל, בגרה חשבתי בחשקת חדרי, ואין אני צריך לחשוש עוד. מחר אבוא ואציע לה את חברותי, חברותו של אדם בוגר ומנוסה. ולמחרת היום כבר באו ההורים וכבר לא הייתה מיכל בבית ספרנו, ואני שאהבתי נתלה ממני בצורה אכזרית כל כך, הייתי מפשפש במעשיי ואפילו חשבתי שעונש הוא שנענשתי על שום המעשה במבשלת. חושש אני שלא את כל האמת סיפרתי במעשה המבשלות, מחמת בושת פנים. מבשלת אחת מרוסיה הייתה אצלנו, ועוד אחת בחורת הימניה משעריים, קשת יום וענייה מאוד, ואני פיתני השטן פעם ופעמיים בלילות של קטיף, כאשר מיכל הייתה עדיין ביוד וביוד א', רחוקה כמלאך אלוהים. תשאלו אם אהבתי את הבחורה משעריים, ודאי שלא אהבתי אותה, סניתי אותה ואת עצמי, כדרך שגבר סונה כאשר איננו אוהב, ואיננו יודע מדוע בעצם עושה הוא את כל המעשים הללו, לא אדם דתי אני. אבל עד היום סבור אני שהמעשה המתואב הזה, שנמשך בעצם יותר משנה, הוא שנטל ממני את מיכל. לא הייתי טהור, ודאי שאין לי מה להתגאות או להתנאות במעשיי, ולא עוד אלא שהייתה הבחורה משעריים מזדרזת תמיד לרוץ הביתה ביום שישי עוד יותר מחברתה. כלומר שלא הייתה בה אפילו ממידת האחווה והנאמנות לבית ספרנו. בקיצור, תואבה כל זה בעיניי, ובעל תשובה אני עד היום הזה, אלא שבינתיים נלקחה ממני מיכל. וכך מתלבט הייתי כמה ימים, ופעם אחת נחה עליי רוח שטות בעיצומו של חורף, בעיצומה של רוח, ובלא מעיל ובלא גרביים בתוך סנדליי נסעתי לירושלים לעמוד בפתח בית הוריה של מיכל. בחוץ עמדתי ולא נכנסתי, שמה הראה אותה, והיו התריסים מוגפים ולא ראיתי כלום. איי, מה אספר? כמה יכול אדם להתבזות באהבתו? והלא היא אמרה, עלי בהר הוא ראת סקר, הלא היא אמרה, בחור טוב אתה יותם. ועדיין אני מהפך בעמקות הדברים שאמרה לי, יותר משהם עמוקים היה עומק במעמד כולו. אם יש לי נחמה היום, עוד מעט 35 שנה לאחר המעשה, הרי רק אחת, לא נגעתי בתלמידתי, לא נגעתי. ואולי יש בכך אפילו מידה של גאווה, לא רק תומעה יש בו באדם, גם כוח רצון יש בו. בשלומק לא עסקתי כלל באותם שבועות, כי לא היה בכך צורך. משולב היה כתבעי, בחשבון ובאנגלית אפילו עלה על כל כיתתו והיה עוזר לאחרים. עד שבאה אליי אחת הבנות וסיפרה שאי אפשר לישון בצריף אחד עם כפתורק, עם שלומק, משמע, כי הוא לא ישן בלילות וכל הזמן כותב משהו. מסתובב ומתפתל ומדליק פנס וכותב ולא ישן. שאלתי כמה זמן נמשך הדבר ואמרה שאולי שבוע. אותו שבוע חגיגי היה אצלנו. כבר מראשיתו סופר שעומדים אנו לקבל פני אורח בקבלת שבת. אדם מן הסוכנות מראשי היישוב שבא לכבדנו בביקורו ויסביר לנו את המצב. דבר בשעתו היה זה. הימים היו ימי התקדמות גדולה של הצורר בכל החזיתות. ואנחנו שרויים בדאגה כבדה, לא רחוקים היו הגרמנים מגבולות ארצנו. הייתה לכן חשיבות מיוחדת בביקורו של אורח זה. אמרו עליו שהוא אחד מאנשי הסוד שבסוד, ואם תהיה שעת רצון, אולי יספר לנו מהלכים ועניינים מן המלחמה שאינם ידועים לפשוטי עם כמונו. לא שאני מזלזל חלילה בבית ספרנו, שהוא מוסד מכובד מאוד ולומדים בו כמה בנים ובנות של גדולי היישוב, אבל יחסית לעולם הגדול, בכל זאת סגורים אנו כאן בתוך המעש הפדגוגי האפור היומיומי, ואפשר לומר שפשוטי עם אנחנו, לא כאלבון חלילה. כל אותו שבוע מכינים היו אצלנו את המסיבה, ואני חייב לומר שאפילו המבשלות, אותו צלב שבית ספרנו נשא על גבו,
שיתפו פעולה הפעם והיו עופות ומבשלות כמה ימים מראש עד שעלו ריחות ניחוח מן המטבח. אנשים פשוטים אנחנו כל ימות השבוע, אנשים של הקרדה ואבקת ביצים מן הקיצור וקציצות של טרת וקישויים, ועכשיו כאילו נפקחה יד הקמוצה. ראיתי שמביאים למטבח כמה מצרכים שאין אדם משיג בתלושי הקיצוב הרגילים, אבל החשיתי. אין אני בא להאשים את מנהלנו שאדם קונסטרוקטיבי הוא מעטים כמוהו בארץ, והחולשה במקרים כאלה היא עניין אנושי. כללו של דבר, הריחון הוא ריחות רבים והייתה ציפייה והתרגשות רבה. רק שלומק לא ישן בלילות. ביום שישי בצהריים, בעוד הכיתות כולן במגרש הספורט, עברתי על מידותיי וסיפרתי לרוטה ששלומק כותב כל הלילה. היא היססה מעט. אותו יום המתינה אף היא לאוטובוס של 12 כדי לנסוע לחיפה בעניינו של אוזי, נער אחד מכיתה י' שאביו רופא ואימו פסיכולוגי, והם מתגרשים ואינם מתגרשים, זה 5 שנים, הכל על גבו של אוזי. אבל נמלכה ואמרה, יותם, בוא ניגש לצריף ונראה לפחות מה הכתובים המסתוריים הללו. מפאת קוצר הזמן לא עמדתי לדקדק ולברור באמצעים אם נאה פועלנו או לא. הלכנו במהירות לצריף ופתחנו את הארגז של שלומק. כ7 או 8 עמודים היו שם, בכתב יד בהיר וצפוף. זה בפולנית, שאלה אותי רוטה? פולנית, אמרתי. למורת רוחי היה הדבר שעודני מסוגל לזהות את השפה הזאת ואפילו לקרוא בה, אם אין לי ברירה. אמי מתעקשת לדבר איתי פולנית ואף לכתוב אליי בלשון זו, ואני מתכווץ. אין הלשון אהובה עליי, וזו האמת לאמיתה. נו, אז קרם, רערות הכוססת, האוטובוס עומד להגיע בכל רגע. אינני יכול, אמרתי לה, ולא את כל האמת, אמרתי. השליטה שלי בשפה הזאת אינה מגעת אלא כדי כמה מילים. רותה הביטה בי בקוצר רוח. אם כך ידידי אינני יכולה לעזור לך ברגע זה. אחזור ביום ראשון ואז נמשיך בדבר, אם עד אז לא יתחיל שלומק שלך לישון בלילות ככל האדם. אמרה ורצה לכזו הרנות. אולי הייתי מתחרט וקורא אילו המתינה רותה, אבל רותה לא המתינה. מעולם לא נתנה לאדם הזדמנות להתחרט על דבריו. בעיני המילה היא מילה סוף. לא שאני מאשים אותה, אישה עסוקה איתה ועשתה ימים כלילות בענייני תלמידינו שהיו זקוקים לה. ואני חשבתי, מה כבר דחוף כאן? ודאי עניינים של הורמונים, ואם כך אשוחח עם שלומק אחרי צאת האורח. הרי אין אני מן הזקנים שבמוסד, וגם לי הבנה מסוימת בדברים הללו. אין לך כמעט נער ונערה שאינם מנהלים יומן בגיל הזה. רוצה שלומק לכתוב בפולנית? תכתוב בפולנית, אולי רק לא בלילה, כי החברים זכאים לישון אחרי יום תורה ועבודה. בעניין זה אשתדל להסביר לו. אלא שלא הספקתי, כי מעשה שהיה כך היה. רד הלילה בא אורחנו כבוקע משמיים, ויותר משהוא מלווה על ידי מנהל וסגן מנהל, הוא מלווה אוויר רוטט סביבו. שמתי לב שאנשים חשובים באמת כאילו האוויר רוטט סביבם. אולי עניין מגנטי יש לכך. לא איש המדע המדויק אנוכי שידע. חדר האוכל הוא אור נרות אחדים והששיות. האור הבלתי רגיל, התבשילים שלא הסכנו אפילו עם ריחם, כל אלה בלבלו את דעת כולנו. היינו חגיגיים מאוד. המנהל ברך ודרש את הפסוק אחרי אכלה בשלה ואחרי שתה. כלומר שאחרי המאכל והמשקה בא תור דברי התורה. והאורח צחק ואמר שיותר מי שידבר בענייני ספרה הפעם ידבר בענייני סיפה, ונדרכנו כולנו כקפיצים. מה מבדיל לך בין אדם גדול לבין פשוטי עם? שהאדם הגדול בדברו בורא עולמות שלמים, ואין אצלו אף יום ואף רגע שקולו חוזר אליו כבוי או חסר הד. עמד האורח והרצה לפנינו על המצב, ועולמות שלמים נבראו בדברו. ראינו את קלגסיו של היטלר מארסים בתוך רוסיה, וכבר הם קרובים לשערי לנינגרד ומוסקבה. ראינו את הרוסים האמיצים לוחמים מתוך חורבות בתיהם. המרנו עם טייסי חיל האוויר המלכותי למשימות קרב וספיטפיירים. כמעט יכולנו להריח את ריח הים באיי האוקיינוס הרחוקים, שם נפל בידי היפנים אי אחר אי. ויותר מכל שמענו בדברו את רעם שריוניו של רומל, קרבים והולכים אלינו, אלינו ממש.
אבל לא רק פרקי חורבן היו בפי האורח, אלא גם פרקי נחמה. לא הסתיר מפנינו שהמצב אכן חמור, חמור מאוד. אבל אוצרותיה של אמריקה אמר לנו, והעם הרוסי האמיץ, והשלג, זכרו את נפוליון אמר, כדבר הזה יקרה לצבאות היטלר. השריון אינו יכול להתמודד עם אדמת בוץ ושלג, אמר. ואנחנו חזרנו על דבריו בלחש, מתעודדים. הנה, אדם שמתמצא היטב אמר לנו שהשריון אינו יכול להתמודד עם בוץ ושלג, משמע שיש תקווה לרוסים. ובים התיכון, הרי שלושת המעוזים הגדולים, גיברלטר, מלטה ואלכסנדריה, לא נפלו ולא יפלו. באשר לגנרל אוקינלק במדבר המערבי, מה אוקינלק אמר האורח? כבר יש לנו ידיעות שהכירו הבריטים בטעותם במינוי הזה, ויש רגליים לסברה שעוד מעט יוחלף בטוב ממנו. וכאן עלה קולו של האורח ברוממות של ממש. ודאו לכם חברים, שלא תדרוך רגל צר ואויב בארצנו, אמר וישב. האולם מחה כפיים, הודה מנהל בלב נרגש, ושוב הודה, חזר ומזג מיץ, ושאל כמתבדח אם אין לאיש שאלות. בטוח היה שאחרי הרצאה מוחצת כזאת, ממש משב רוח העולם הגדול בכפרנו הקט, לא יעז איש לשאול שאלות, שיכולות רק להביך ולקלקל את אווירת החג. אבל שלומק קם על רגליו. גיליונות הנייר שלו, הכתובים פולנית, היו בידו. הביט בו המנהל במורת רוח ואמר, אם אתה בטוח שיש לך שאלה חכמה, שאל בני, שאל. כפתור, הקשב כבר צייץ מישהו. קיבטתי בשלומק, ועלה בדעתי כמה יפה נעשה מאז בואו אלינו. מה גדולה העבודה שהשקענו בשלומק, ומה יפים פירותיה. ועוד ראיתי שכנראה באמת לא ישן שלומק כמה וכמה לילות, או שמה לא היה זה אלא משחק אורות על פניו, שהרי מואר היה חדר האוכל בנרות ובהששיות שלא כרגיל. אדוני, אמר שלומק, והאורח הפסיקו, חבר בני הוא בבקשה ממך, כולנו חברים פה. חבר בני, אמר שלומק, שאלה לי אליך, יש עדויות שמנוי וגמור עם הגרמנים להשמיד את כל יהודי אירופה שתחת שלטונה. האם יש למוסדות ידיעות על כך? ואם יש, מה מתכוונים לעשות בנידון? הביט בו האורח בתמיהה ובקוצר רוח. במשך השנה ומחצה כבר איבד שלומק הרבה מהיגויו הפולני ומן העברית של תרבות, ונדמה היה כאילו צבר בין צברים מדבר. שאתה האורח מיץ ואמר, במלחמה אתה יודע? אני לא מדבר על מלחמה, אמר שלומק, וכולנו תמענו, איך העז להפסיק את האורח? אני מדבר על רצח פשוט. האורח הניד ראשו ואמר, נו, ומניין לנער חמד כמוך ידיעות מוסמכות כאלה? כפתורק, גמרת, שבת הוריד את המים, נשמע קול נוסף כמדומה קולו של בועז. חבר בני, אמר שלומק, עומד זקוף זקוף. הגעתי הנה לפני יותר משנה. ועד שהגעתי, הרגו הגרמנים ביריות ובתלייה את מרבית הגברים בכפר שלנו. ובכפר הסמור שרפו את כל המשפחות היהודיות בבית הכנסת. הנה כאן רשומה כל העדות שאני זוכר, תאריכים, שמות, הכל. כפתורק, באת לשמוע או להשמיע, קראה אחת הבנות. נו נו, אמר האורח בפליאה, איך קרה לך הנס שיצאת משם? דרך איפה הגעת? הרי אתה נראה צבר גמור, צבר לכל דבר. נופף שלומק בידו, בקוצר רוח, עומד היה זקוף, דק, רוטט כצפצפה בחורף. נדמה היה שאיש לא יוכל להושיבו עוד. המנהל ניסה לומר דבר, אבל האורח הרגיעו בתנועת יד. חבר, איך קוראים לך? שלמה, חבר שלמה, שאלה נכבדה שאלת, ואני מתכוון להשיב עליה. ובכן, דע לך חבר שלמה, שגם לנו היו כמה ידיעות דומות למה שאתה מספר כאן. אולי לא כל כך קיצוניות, אולי לא כל כך פסקניות, אף על פי כן נשמעו כמה קולות. דעו לכם חברים, שאין אנחנו חסרי אינפורמציה. גם מעולם זה שחשיכה ירדה עליו כליל,
ודעו לכם שיש אנשים אמיצים המחרפים נפשם ומעבירים אלינו ידיעות מלב העלתה, ולא אגיד לכם מי, מניין וכיצד. רחש של רגשה עבר בקהל, ואני מבקש לומר פה דבר חשוב חברים, שקלנו את הידיעות האלה לגופן ברצינות גמורה. ככלות הכל, חברכם שלמה אינו הראשון שספקותיו הגיעו אלינו, ובל יאמר איש, אנחנו מזלזלים בכל שמץ ידיעה הבא משם, חס ושלום, אבל אני אומר לכם חברים, שגם אם תימצן הידיעות קשות אלה, או חלק מהן כנכונות, ואני אישית מאמין שהן באמת מוגזמות מאוד, ושמדובר לכל היותר במעשי אכזריות זמניים שיפסקו כאשר מצב הכיבוש יתייצב במקצת, אני אומר לכם חברים שגם אז לא נוכל לעשות דבר. למה? שאל מישהו מן הקהל ולא היה זה שלומק. אמרתי לכם שכפתורק מגזים לחש אלי, ושוב שאל השואל הראשון, למה? למה? שאלה טובה, שאלה גדולה, ואני אשיב עליה למה חברים לא נוכל לעשות דבר. כי חובתנו הראשונה, חובתנו הקדושה היא לשארית הפלטה בכונסת כאן. אין לנו חובה גדולה מחובתנו למעשה החלוצי הגדול. כי רק כאן, במולדת הזאת, תקוות שארית ישראל. המנהל החל מוחק כף, ואחריו הקהל כולו. גם אני התרגשתי. ידעתי שדברים גדולים ישמיענו האיש, דברים קשים שאולי רק רוח מיוחדת במינה יכולה להעז ולאומרם, להעלותם על דל שפתי אדם. זהו ההבדל בין מנהיגים גדולים לבין פשוטי עם כמונו. דברים ברורים ונוקבים כנבואה. יצאתי מן האולם עם כל הקהל הרב המלווה את האורח למקום לינתו בחדר המנהל. פינה לו המנהל את חדרו אותו לילה, ואנחנו צובעים היינו על הדלת עוד שעה ארוכה, מקווים שמה נשמע עוד רזין דרזין מפיו של האורח, שלא בכל יום מזדמן לנו. הייתה כבר שעה אחת אחרי חצות, כאשר פניתי לחדרי, וכבר רצה לקראתי עדנה, הבת הקטנה הרחמנית שהייתה שכנתו הראשונה של שלומק. יותם, תשמע רגע יותם, כפתורק נעלם. נעלם תמעתי? מה פירוש נעלם? וכי לאיכן יכול להיעלם נער מבית ספרנו לבדו, בלי נשק, לא הרחק מכפרי הפורעים? ודאי לא נעלם, ודאי מסתתר, בגלל שערת נפש. הרי ראינו כמה התרגש בשעת שיחת האורח. אפילו חזר ודיבר דברי גוזמה והפרזה שכבר מזמן לא שמענו מפיו, תודה לאל, יותר משנה. באחת היה נתון בסערת נפש, ודאי נמצא אותו במחבוא כלשהו. אבל שלומק נעלם באמת. שלומק, שלומק, קראו התלמידים כל הלילה בחוץ, בחצר ובפרדס וברפת, בכביש. שלומק, כפתורק, מספיק, תחזור כבר, מחכים לך. המנהל טלפן לתחנת הנוטרים בסביבה, והם באו בטנדר וערכו התפצלות וחיפשו. ליל ירח היה, קר מאוד, עיריות גבוהות ראשונות כרוחות רפאים על הגבעה. בועז, שכבר באמת מגויס היה, לקח אקדח מן הסליק, שם אותו תחת מעילו והלך עם יורם ועם הוזי עד הבוקר בשבילים ובוודי ובחורשה. עקבות תנים מצאו, ביצי חוגלות עזובות מצאו, צינור גנוב מהפרדס מצאו, את שלומק לא מצאו. ביום רביעי קיבלנו כמה וכמה הודעות בבת אחת. איך הגיע שלומק לבדו לירושלים אותו לילה בלי מעיל, בסנדליו ובמכנסיו הקצרים איני יודע. איך חמק בין כפרי הערבים, גם זאת איני יודע. אבל שלומק הגיע לירושלים ושאל למקום ארמונו של הנציב העליון. ולמרות כל השומרים וכל הזקיפים הצליח לעבור גדר אחת, ורק בחצר שבפנים תפסו אותו השומרים. אמר שהוא צריך להגיש עדות לנציב העליון והדברים דחופים. כיוון שעדותו הייתה כתובה פולנית, החשיד אותו הדבר על האנגלים. מסתבר שחקרו אותו כמה ימים וכמה לילות, לאו דווקא בעדינות. לבסוף איני יודע איך, ודאי תלפן אנגלי אחד אל אנגלי שני, התגלגל שלומק לביתה של גברת אדירה אחת מעליית הנוער, והיא אספה אותו ושמעה מה ששמעה וטלפנה מה שטלפנה, כלומר שלא יחזור עוד שלומק אל בית ספרנו. אולי אפילו רצה שלומק לחזור, אינני יודע. אין אני אוהב מיני גברות אדירות כאלה שיושבות להן במרום מושבן בירושלים, ואינן מבינות את כל העבודה המושקעת בשדה.
כשנאמר לי בחדר המנהל ששלומק לא יחזור, אני מודה ומתוודא שנתפסתי למין רגש כאילו כפיות טובה הייתה בו כלפיי. כלפיי אני וכלפי כולנו. בטוח הייתי שלו חזר אלינו שלומק, ואפילו ליום אחד, היינו מיישרים בשיחה ידידותית אחת את כל ההדורים בינינו. אם הכינוי כפתור הכחיס אותו, אני בטוח שהייתה הכיתה מוותרת עליו. הנה אפילו בו הזה שכביכול יריבו בנפש היה, כלום לא יצא בחוליה של שלושה בלילה לחפש את שלומה, לא מעשה של ידיד היה זה. בינתיים חזרה רותה, עוד ביום ראשון חזרה, ולא נחה ולא זזה מן הטלפון עד שנמצא שלומק בירושלים. כל אותם ימים כאילו אבל ירד עליה, סבור הייתי שהיא מגזימה מאוד. לא הרפתה ממני, מה בדיוק אמר שלומק, איך נראה, מה קרה באותו נשף עם האורח, כאילו יכול אני לזכור כל תנועה מתנועותיו, הרי זה מוגזם לדרוש ממחנך. בינתיים עברה רותה יחד איתי על כל חפציו של שלומק בחדר, את הכל השאיר כמדומה, רק את הניירות שלו, הכתובים פולנים, לקח אותו לירושלים. ישבה רותה על מיטתו של שלומק כמקוננת, לא יכולתי לשאת את הווי ווי שלה וחיפשתי דרך להפסיק את ההנחות האלה, שמפיה של אישה צפודה נשמעות כאילו אבלות עוד יותר. לבסוף אמרתי, תגידי רותה, הכרת את הצופן הסודי של שלומק, זה שהיה כותב אותו בכל מקום. הנה גם כאן, מעל המיטה שלו, על הקיר, הבנת מה זה? מה כבר היה להבין כאן, כוננה רותה קינה יבשה. אביו יצחק נהרג בן 39. אמו בלהה נהרגה בת 37, אחיו אליהו היה בן 12, ואחיו יוסף בן 8, ואחר כך הוסיפה, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. רותה אמרתי, את מגזימה מאוד, מי ביקש לקחת את נפשו של שלומק? באמת, תפסיקי, אני מבקש. וכל כך נרגז הייתי, עד שיצאתי מן הצריף, עבר על פניי רן סלוצקי, שמאז מקרה מיכל שלי אין אני מחליף איתו אף מילה אחת, אבל נשמטתי ממנו, אדם שאינו רואה ואינו מבין מה מתרחש תחת אפו. ובכלל רציתי להישאר לבדי. הייתה איזה מכה בכל עניין שלומק, ואני מודה שלא ידעתי להגדירה. עד כמה הגזימה רותה והגזימה אותה גברת אדירה בירושלים שמוראה על המנהל ועל כולנו, נתברר רק עבור חצי שנה בערך. התחילו להגיע ידיעות. והפעם מוסמכות לגמרי בדבר מעשי הגרמנים באירופה. משמע כל דבריו של שלומק אמת היו. ואם כן, מדוע לא חיכה עד שהתאמתו דבריו? מדוע לא חיכה בשיקול דעת לעדויות המסייעות? כל אדם זקוק לאחרים שהתמחו בו, ורק שחצנותו של שלומק גרמה לו שהוציא עצמו מן הכלל. ומדוע ברח מאיתנו כאילו מצפונו אינו נקי? קם וברח והשאיר באוויר כל מיני אשמות שאין אנחנו יכולים לקחת עליהם בשום אופן. וכי יכול היה מישהו מאיתנו לדעת בעת בואו של שלומק שכך ולא אחרת הם הדברים? נביא היה בינינו. חכמים יותר היינו מן המוסדות הלאומיים המוסמכים. אל תשים לב שאני כועס. תמיד מדי זוכרי את מעשה שלומק, אני כועס מאוד. אפילו עכשיו, כעבור שנים. כפיות טובה הייתה בבחור הזה, אני אומר לך, כפיות טובה. הנה ראה, באותה שנה אפילו נתפרסמה עדותו באחד העיתונים החשובים. שני טורים ומחצית הטור. אני שומע אותה במגירה, ודאי שאני שומע, את הכל אני שומע. אלבומים, תצלומים, בועז במדים, בכיר, בכיר, ודאי בכיר. מכתב אל בית ספר מאת אלי מימי הכוננות, נהרג אחר כך במלחמת ששת הימים. גלויה מרינה מנורווגיה, כן, זה אני עם כיתת הבוגרים, ראית איזה בלורית, ראית, נו, אז גם עדותו של שלומק שמורה איתי. סוף כל סוף מחנכו הייתי, האיש שקלט אותו בארץ, אם כי לא כתב אלא אישית. אבל מה לי שאתור לו, שמרתי את העדות הזאת, שני טורים ומחצית הטור בעיתון חשוב מאוד. ואני כועס עליו, גם את האמת צריך לדעת איך לומר ומתי לומר. לו חיכה עוד רק כמה חודשים היה מתפרסם ממילא, והיה אך מוסיף כבוד לבית ספרנו, במקום מעשה בלתי אחראי שכזה, בלילה לבד לירושלים. פשוט מאוד לא הייתה בו מידת הסבלנות.